אוקיי, מסכת עירובין דף כף ד', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כף ג' עמוד ב', 10 שורות מלמטה, כרפף שהוא יותר מבית צעתיים, שהוא כף לדירה. שיעור היום נלמד לנו ישמעת אברהם בן זריפה, אברהם בן ניסים בן אסתר, מרדכי חיים בן בהיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה ואברהם, רוח השם תניחם בגן עדן. להבדיל בין התאים ובין החיים, רפואה שלמה לשלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, אבי מורי, אמי מורתי, למשה ניסים בן רחל, רחל בת סעדה, שזה חמי וחמותי, רחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, יהודה בן מיכה חנדבורה, וחיים ומשה בן מיכה חנדבורה, איך קוראים לה? איילה בת סעדה וז'יזל בת סעדה, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה, עקיבא דוב בן רבקה, שבעזרת השם מתחתן בקרוב, חגי בן מלכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכה חנדבורה, דוד בן מיכל, אברהם בן מתן, רחמים בן אורה, ששון בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר, אלחנן יוסף בן מרב רבקה, בקרוב בעזרת השם חתונה, ושמעון בן מרב רבקה, בעזרת השם זיווג הגון לכולכם, ותתחתנו כבר כי אני גובה מרעב. אומרת המשנה, כרפף שהוא יותר מבית צעתיים שהוא כף לדירה. עכשיו ככה, אנחנו יודעים שכרפף עד בית צעתיים, גם אם לא הוא כף לדירה, אז מותר לטלטל בו. אבל מבית צעתיים והלאה, אם זה הוא כף לדירה, אז הוא אפשר לטלטל בו, לא הוא כף לדירה, אי אפשר לטלטל בו. מה קורה עם הכרפף הזה שהוא יותר מבית צעתיים? גם הוא כף לדירה, לכאורה מותר לטלטל בו, אבל מה קורה אם נזרע רובו? או, רובו נזרע. אומרת הגמרא, ראי כגינה באסור, זה כמו גינה באסור. למה זה כמו גינה באסור? מכיוון שבעצם גינה זה לא מקום מגורים, זה לא נקרא דיורים. נטעו רובו, הרי כחצרו מותר, אבל אם נטע אותו רובו, זה כמו חצרו מותר. למה? כי לגבי נטיעה, אנשים שמים נטיעות בתוך החצר שלהם כדי שיהיה להם צל ויהיה נחמד. ועכשיו הגמרא מתחילה להיכנס לפרטים של הדבר הזה. נזרע רובו, אמר רבו נברדרה בשואה, לא אמר אלא יותר מבית צעתיים, אבל בית צעתיים מותר. הכוונה היא כזאת, היא באה להגיד לנו, מתי אנחנו אומרים שאם נזרע רובו אסור, דווקא אם נזרע רובו, המקום הזריע זה יותר מבית צעתיים. ואז מכיוון שזה, אם זה יותר מבית צעתיים, אז זה נעשה כקרמלית, שכרפף יותר מבית צעתיים, שלא קל בדירה זה קרמלית. והרי כאן מכיוון שנזרע יותר מבית צעתיים, אז זה בעצם זה קרמלית. מכיוון זה קרמלית, אסור לטטל בזה. ואף על גב שמקום זריעה זה קרוי כרפף, שלא זרוע זה חצר, זה פורצים אחד לאחר שני. בכל אופן אנחנו אומרים, זה, אז זאת אומרת, מכיוון שהכרפף יותר בית צעתיים, אז הוא אסור לגמרי. אז הוא אסור לגמרי, ואז הוא אוסר גם את הגינה. אבל אם זה בית צעתיים, מותר. למה? כי בית צעתיים, זה, יש לזה מקיס שבלא דירה, גם היה מותר בפני עצמו. איי, זה בית צעתיים, ותוסיף על זה עוד שזה הרי פרוץ לתוך החצר, אז זה כמו חצר שפרוץ לכרפף. ואם חצר פרוץ לכרפף, מותר לטלטל מהחצר לכרפף. כמן? כרבי שמעון. נתנן רבי שמעון אומר, אחד גגות, אחד חצרות ואחד כרפיפות, רשות אחד לכלים ששפטו בתוכן, ולא לכלים ששפטו בתוך הבית. ונסביר, זה הולך על איבד רבי שמעון. שרבי שמעון אומר שאחד גגות, חצרות וכרפיפות, הם רשות אחד, ואפשר, אפילו שהגג והחצר שייך לשתי אנשים, או שתי החצרות שייך לשתי אנשים, אפשר להעביר כלים ששפטו בתוך החצר, מותר להעביר את זה מחצר לחצר. אבל כלים ששפטו בתוך הבית, אפשר להוציא את זה לחצר, אבל מחצר לחצר אי אפשר להעביר את זה. וזה מה שאנחנו אומרים. הם רשות אחד לכלים ששפטו בתוכן, ולא לכלים ששפטו בתוך הבית. מסביר על זה רשי, ואומר, אחרי עוד לפני שהבאנו את רבי שמעון, בא רשי ואומר לנו יסוד כזה. ואומר את הגמרא ככה. הועיל דחד גבראו, ורבי שמעון ידע מרשות כרפף וחצר, לא עשרה דידו. זאת אומרת, הוא בא להגיד, סליחה, מכיוון שזה הכרפף פתוח לחצר, אז זה פרוץ אחד לשני. אז זה כמו כרפף שפתוח לחצר, ואם פתוח לחצר, אז מותר לטלטל, כי זה אחד כפור לשני. וחוץ מזה, המסביר הזה רשי, הועיל דחד גבראו, מכיוון זה שייך לבן אדם אחד. ואז רשי אומר, ודה רבי שמעון, מה הכוונה? שרבי שמעון סבר שאפילו חצר ששתי אנשים, או כרפף וחצר ששתי אנשים מותר לטלטל אחד לשני. אז למה רשי אומר, הועיל דחד גבראו? זה שאלה הזאת שואל הרן. והרן מתרץ ואומר לנו, מתי אנחנו אמרנו שאפשר לטלטל מאחד לשני? אם זה ששתי אנשים שאין פרצה ביניהם, אבל כשפרוץ ביניהם צריך שיהיה של חד גבראו. אמרת הגמרא, אז יוצא לנו מכאן ככה, שמה שרבונה ברדרה בשוע אמר, שמה שאנחנו אמרנו, אם זה יותר מבית צעתיים אסור לטלטל, אבל אם זה בית צעתיים, אז מותר לטלטל מאחד לשני, וזה כמו רבי שמעון, שרבי שמעון סובר שהוא מותר לטלטל מכרפף לחצר. אמרת הגמרא, לרב שמעון נמי, כיוון דנזרע רובו, אבי האום מיותה, בטילי לגבי רובו, ואבי לכרפף, יותר בית צעתיים, ואסור. שואלת הגמרא, רגע, אני לא מבין. אם אתה רוצה להגיד לי זה בית צעתיים, ומותר לטלטל מה... וזה בית צעתיים, מותר לטלטל מהכרפף לחצר. אבל גם על איבד רבי שמעון, הרוב הרי, הרי מדובר כאן שנזרע רובו, והרוב הרי זה גינה. ובגינה בעצם, והרוב זה גינה שהוקפה, לא לשם דירה.
ועכשיו מה נשאר המיעוט? המיעוט זה נשאר, מתבטל כלפי הרוב, ואז אם מתבטל כלפי הרוב, אז אם כן זה כאילו קרפף יותר מבית צעתיים, כי המיעוט של מה שנשאר בקרפף, שלא שמת את זה בגינה, הוא הרי בטל כלפי הרוב, כי זה פתור אחד לשני. ואם הוא בטל כלפי הרוב, אז זה בעצם נהיה קרפף שהוא יותר מבית צעתיים, וקרפף שהוא יותר מבית צעתיים, אז אם כן זה יהיה אסור. אלא אומרת הגמרא, אלא אי יתמר, אחי יתמר, אלא חייבים להגיד ככה. המיעוט שרי, הכוונה היא כזאת. קרפף שהוא יותר מבית צעתיים, שהוא קרפ לדירה ונזררו בו, הרי הוא כגינה. ואסור. אבל אם זה דווקא, אם זה שהוא קרפ ברובו. אבל אם מיעוט שרי, הכוונה היא כזאת, מה שאנחנו אמרנו מיעוט שרי זה הכוונה שאם הקרפף הזה אומנם הוא בית צעתיים, אבל הוא מיעוט, אז זה מותר. אומרת הגמרא, אמר רבון ברד רב ישוע, לא אמרנו לדלא לא בבית צעתיים, אבל בית צעתיים אסור, הכוונה היא כזאת. מדובר כאן שהגינה היא הייתה מיעוט ולא הרוב. ואז בא רבון ברד רב ישוע ואמר, כל זה אנחנו אומרים, גק, אם זה לא בצעתיים, אבל בצעתיים אסור. למה בצעתיים אסור? כי אם זה לא בצעתיים וזה מיעוט, אז זה מתבטל כלפי החצר, כביכול כלפי הרחבה, כלפי הקרפף. אבל אם זה בצעתיים, אז אסור. למה? כי אם זה בצעתיים, אז מצד אחד יש לנו קרפף שבצעתיים, שזה מקום חשוב מצד עצמו, ויש לנו מצד שני כנגד זה את החצר. אומרת הגמרא, כמן כרבנן, שמה? שרבנן אמרו שאי אפשר לטלטל מי קרפף לחצר, ואותו דבר גם כן כאן, יש לך קרפף לחצר, ואסור לטלטל מאחד לשני. אומר רש"י, כמאן נאמרין את שתי רשויות נינו, כרבנן דפליגה עלי דרבי שמעון פרק הגדות, שכל אחד זה רשות לעצמו. כל זה מסביר הזה רש"י, ואף על פי שאין דיורים, זה לא נאסר. אז אם כן יוצא לנו מכאן, שאלי בדרבנן, עד בצעתיים, זאת אומרת מיעוט, אנחנו אומרים שאפשר לטלטל מאחד לשני. אבל אם יש מיעוט והמיעוט זה בית צעתיים, אז כבר אסור לטלטל מאחד לשני, כי זה הולך לי בדי רבנן, שאסור לטלטל מקרפף לחצר. ורב ירמיה מדיפתי מתני לכולה. רב ירמיה מדיפתי נתן לכולה, שאפילו המיעוט בית צעתיים, שנקרא קרפף, מכיוון שזה עומד בפני עצמו, זה מותר. אומרת הגמרא ככה, המיעוט השרי. זאת אומרת, אם זה היה רוב, אז היה אסור. אם רוב גינה, היה אסור. אבל אם מיעוט גינה, זה יהיה מותר. אמר רבו נברד הרב השוע, לא אמר, אני לבית צעתיים. מתי אנחנו אומרים שאנחנו אמרנו שמיעוט מותר, אם זה רק בצעתיים. אם זה בצעתיים, אז אנחנו אומרים זה מותר. למה? כי אז אתה מטלטל מהקרפף לחצר, אומרת הגמרא, אבל יותר מבצעתיים אסור. אבל יותר מבצעתיים יהיה אסור, כי זה נעשה קרמלית, ובזה אפילו רבי שמעון מודה שלא מטלטלים מחצר לקרפף. ואם כן, כמן כרבי שמעון. ולכן, אם זה בצעתיים, אז זה חשוב בפני עצמו, אתה יכול לטלטל ממנו לחצר, אין בעיה. אבל אם זה יותר מבצעתיים, גם רבי שמעון מודה שאי אפשר לטלטל ממנו לחצר. אנחנו אמרנו במשנה, נטר רובו, הרי הוא כחצר ומותר. זאת אומרת ככה, לגבי קרפף שיותר בצעתיים שהוא קרפ לדירה, ואז אם נזרע רובו, הרי הוא כגינה ואסור. ואנחנו אמרנו, הבנו, יש שלוש דעות בדבר הזה להגיד כמו מי זה הולך, האם כמו רב שמעון, כמו רבנן או כמו רב שמעון. בסדר? אבל אנחנו אמרנו, אם נטר רובו, הרי הוא כחצר ומותר. למה? מסביר הזה רש"י במשנה, בביתה, אבל בנותי האילנות, לא ביטל דירתו, דאורך להסתופף בצל אילנות תמיד. זה סטייל, לשבת בצל של האילנות ולהסתופף בזה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, אמר רבי מי, והוא שעשויים הצטבלאות. מסביר הזה רש"י הקדוש, מה זה נקרא הצטבלאות? הכוונה היא שהעצים מסודרות שורות שורות, ומכיוון שהן מסודרות שורות שורות, אז אנחנו אומרים, זה מקום שראוי לשבת. אומרת הגמרא, מר יהודה, אומרת הגמרא, ורב נחמן אמר, אף על פי שאין עשויים להצטבלאות. עלי בדי רב נחמן, גם אם לא עושים שורות שורות, גם עצים שהם לא עשויים שורות שורות, זה מקום שאפשר לשבת. מספר את הגמרא סיפור, מר יהודה איקלה לבי רב הונא ברב יהודה. אז מר יהודה הגיע לבית של רב הונא ברב יהודה, חזינו לאנו דלא עבדי הצטבלאות, וכמטלטל לבי גוויו. הם ראו שלא עשו שם, זאת אומרת, שהיה יותר מבצעתיים והוא קפ לדירה, ונטעו שם, וראו שזה היה לא מסודר בצורה של שורות שורות, ובכל אופן הם מטלטלים. אמר לילה סבר לאמר לעד אבימי, וכי אתה לא סובר מה שאמר רב יהודה אמר אבימי, שצריכים להיות לעשות הצטבלאות, אמר לאנה כרב נחמן סביר עלי. אני סובר כמו רב נחמן שלא צריך להצטבלות, אלא אפילו אפשר לעשות אותם שהם מבולבלים. זה גם כן משובח ביותר, וזה לא מבטל את שם של ה... זה לא מבטל את השם של ה... של הוקף לדירה. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן אמר שמואל, קרפף יותר בבית צעתיים שלא הוקף לדירה. עכשיו ככה, קרפף לבית צעתיים, יותר בבית צעתיים שלא הוקף לדירה, אי אפשר לטלטל בו רק ב-400. אנחנו נראה לכמן, שמתי אנחנו אומרים, מה זה נקרא עוקף לדירה? אם הוא בהתחלה עוקף שלא לדירה, ואז בנית הבית, זה לא נחשב. ופתחת פתח, זה לא נחשב עוקף לדירה. רק קודם כל צריך לפתוח לו פתח, כאילו שיש לך בית שם עם פתח, ואז אחר כך אתה מקיף אותו, זה נקרא עוקף לדירה.
אבל אם הקבב הזה הוא קו יתרון בצעתיים ולא קו לדירה, אין לו תקנה, אין לו תקנה יותר, גם אם תבנה שם הבית ותפתח שם הפתח. אומרת הגמרא, הכיצד הוא עושה? מה אני יכול לעשות כדי להפוך אותו להוקף לדירה? אומר לו, פורץ בו פרצה יותר מ-10. אתה לוקח פרצה ופורץ יותר מ-10 רמות, ואז ברגע שאתה פורץ יותר מ-10 רמות, כביכול נפלו המחיצות. התבטלו המחיצות, כי יש יותר מ-10 רמות. וגודרו, הוא מעמידו על 10 ומותר. אתה גודר את זה ומעמיד את זה 10 ומותר. למה? כי באופן אוטומטי, ברגע שאתה פרץ לפרצה יותר מ-10, כביכול זה כבר לא הוקף, כי מתבטל המחיצות על ידי פרצה יותר מ-10. עכשיו, שאתה סגרת את זה, אז זה משובח ביותר, זה הוקף לדירה ממש. אמרת הגמרא באה לו, פרוץ, פרץ אמה וגדר אמה, פרץ אמה וגדרה, עד שישלימה ליותר מ-10 מהו. מה הדין אם הוא, מה הוא עשה? הוא פרץ אמה וגדר אותה. אחר כך ליד זה פרץ עוד אמה וגדר אותה. פרץ עוד אמה וגדר אותה. ועד כדי כך, עד שהגיע ל-11 אמות. עכשיו, האם זה נקרא פרצה או לא? מציאות. מציאות, הרי היא אף פעם לא הייתה פרוצה 10 אמות. או אפשר להגיד, מכיוון שעכשיו סוף כל סוף, החידוש של ההיקף הוא יותר מ-10, אז זה נחשב היקף לשם דירה. איך אנחנו מסתכלים על זה? בטור, שזה אף פעם לא היה פרצה יותר מ-10, או תסתכל על החידוש, יש לנו פרצת ובנית, פרצת ובנית, יש לך יותר מ-10. אומרת הגמרא עוד הפעם מבאי לו, פרץ אמה וגדר אמה, פרץ אמה וגדרה, עד שישלימו ליותר מ-10 מהו. אמר לי, לאו היינו דתנה, דתנן, וכי זה לא מה שלמדנו. המשנה הזאת, אנחנו למדנו את זה בעצם בשבת, אם אתה זוכר את זה. אומרת הגמרא, כל כלי בעל הבית שיעורם כרימונים. כלי של בעל הבית, הכוונה היא, בעל הבית משתמש בכלי, אם זה נהיה כמוציא זית ורוצה להמשיך את זה להשתמש בזה הלאה, אז הוא משתמש בזה הלאה. אבל עד איזה גודל של חור זה נחשב עדיין בגדר כלי, שגם כשהוא רוצה להשתמש, עד כמוציא רימון. אם זה יוצא ממוציא רימון, זה לא נקרא כלי, ואם זה לא כלי, זה לא מקבל טומאה. בסדר? אז עכשיו, כל כלי בעל הבית שיעורם כרימונים. עכשיו, יש לי כלי טמא, ואני רוצה לעשות לו חור לשיעורו כרימון כדי לבטל את הטומאה ממנו. ובאי חזקיה, ניקב כמוציא זית וסתמו, וחצר וניקב כמוציא זית וסתמו, עד שישלימו למוציא רימון מהו. מה הדין בן אדם ניקב את זה כמוציא זית וסתם, ליד זה ניקב כמוציא זית וסתם, עד שישלימו למוציא רימון מה הדין? ואמר לרבי חנן, רבי, שנית לנו. הנה, מה אתה אמרת לנו? סיפרת לנו לגבי סנדל. וכאן הבח גורס דתנן סנדל שנפסקה אחד מאוזניו ותקנה. עכשיו אנחנו יודעים ככה. אם סנדל ניתק אחד מהאוזניים שלה, אז בדרך כלל, היא עדיין ממשיכה הלאה להיות טומאת מדרס. מה זה נקרא טומאת מדרס? טומאת מדרס זה טומאה מיוחדת שנמצאת בזב וזבה. וזה הולך ככה, ברגע שהוא דרס על דבר שראוי למדרס, נהיה כמותו. כמו שהוא שכב על גבי 10 מזרונים, אז כל 10 מזרונים נהיו אב הטומאה. אותו דבר, הוא ישב על הספסל, הוא ישב על הסנדל, הוא עמד על הסנדל, אז הסנדל נטמא מדרס, מדרס נהפך להיות אב הטומאה. מה הדין אם זה לא ראוי למדרס? אז זה כמו טומאת מגע, טומאת מגע הופך יותר לראשון לטומאה. זה בעצם. אז עכשיו, הסנדל הזאת, הוא ראוי למדרס גם אם ניטל אחד מאוזניו. למה? כי הגמרא בשבת אומרת שבעצם אם ניטלה הפנימית, תמיד ראוי לתקן את זה. אם ניטלה רק החיצונית, לא ראוי לתקן את זה, כי מבחוץ זה לא נראה יפה. אז מה עושים? הופכים את זה מהצד החיצוני לפנימי. זה תלוי במחלוקת, אבל אני אומר את זה מלמעלה. אז הופכים את הצד החיצוני לפנימי והכל בסדר. אבל אם נחתכו שתי הדברים, אז זה לא ראוי ללבוש את זה, לא כאן ולא כאן. למה? כי ממה נפשך אי אפשר להשתמש בזה, ולכן זה אמור להיות טוב. ולכן אז אתה אומר לו, תקשיב רבי, מה שאתה אמרת לו, סנדל שנפסקה אחד מאוזניו, ותקנה טמא מדרס. נפסקה שנייה ותקנה טהור מן המדרס. עכשיו אגב, אם נפסקה הראשונה וגם לא תיקן אותה, זה גם כן טהור. זה גם כן טמא, אז נשאר טמא. למה? כי ראוי לתקן את זה. אבל למה הוא אמר ותקנה? כדי להגיד לנו שאפילו אם נפסק השני, אחרי שתיקנת אותה, זה כבר מתבטל שם כלי ממנו. ואז מה? אומרת הגמרא, טהור מן המדרס, זה כבר לא מטמא מדרס כי זה לא ראוי ללבישה, אבל טמא מגע מדרס, מכיוון שעכשיו זה ראוי לדבר אחר, זה לא ראוי לחסות בכלי נגיד. אז לכן, והוא נגע כביכול בעצמו, מה זה נגע בעצמו? הוא נגע הרי באב הטומאה, כי הוא היה עד עכשיו אב הטומאה, עכשיו אני הראשון הטומאה. אז אבל בכל אופן אתה רואה לי מכאן שטומאת מדרס פקעה ממנו, אף על פי ששתי האוזניות הן מתוקנות. בכל אופן זה תקן, אומרת הגמרא, ואמרת עליה, מה ישנה ראשונה? דייקה עם השנייה. אתה אומר, רגע, אם נתלש הראשונה, אתה אומר לי שזה עדיין טמא מדרס, למה? כי השנייה עדיין מחוברת. אומרת הגמרא, השנייה נמי הקיים הראשונה. הרי גם ברגע שאתה נתלש השנייה, הראשונה כבר הייתה מחוברת. אז אם כן, במקרה כזה, מה אנחנו אומרים? הרי הראשונה נמצאת, ולמה אתה לא אומר לי שזה נחשב, שזה טמא מדרס, כי זה עדיין קשור בצד אחד? אומרת הגמרא, ואמרת לן עלה, פנים חדשות באו לכאן. מה אמרת לנו? אמרת לו, לא, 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 לא. מכיוון שסוף כל סוף יש כאן פנים חדשות, כי אתה רואה שתי הצדדים, שניהם נקראו ותוקנו.
אומרת הגמרא, חינם מפנים חדשות באה לכאן, ולכן, מכיוון שככה, אם אתה קדחת חור של זית, ועוד חור של זית, וסתמת, ועוד חור של זית, עד שהגעת כמו סוהר רימון, זה מבטל מנות הטומאה. ואותו דבר, גם אם פרסת פרצה, אמה, וסתמת, פרסת פרצה, ואמה, וסתמת, עד שהגעת ליותר מ-10 אמות, גם כן זה נחשב שכאילו פרצת את הגדר, וזה גדר חדש, גדר חדש, אז זה נחשב הוקף לדירה. קרא אלי לידן בריניש, אמר, ריבונו של עולם, אתה לא בן אדם, אומר רבי יוחנן, אומר על רבי יוחנן, אתה לא בן אדם, הכוונה אתה מלאך. אומר את הגמרא, אי כדי המשקה לאמור כגון דין ברנש, הכוונה זה בן אדם, הכוונה זה בן אדם גדול. אומר את הגמרא, אמר רב כהנה, מקרה חדש, רחבה שאחרי הבתים, אין מטלטלים בו אלא 400. מסביר על זה רשי, רחבה שאחרי הבתים, ואין פתח הבית פתוח לה. ועכשיו, אם מוקפת שלא לדירה, והיא יותר מבית צעתיים, במקרה כזה, אז עכשיו ככה, אם הייתה מוקפת שלא לדירה והיא הייתה לא פחות מבית צעתיים, אז בוודאי שאפשר לטלטל אותה. אבל מכיוון שהיא יותר מבית צעתיים והיא לא מוקפת לדירה כי אין פתח פתוח, ואין לו פתח פתוח לאחוריו, אין מטלטלים בה, אלא ב-400. רק אפשר לטלטל ב-400. למה? כי זה בעצם, זה קרבוף, יותר מבית צעתיים שלא פתוח לדירה. אומרת גמרא, ואמר רב נחמן, ואם פתח לפתח, מותר לטלטל בכולו. פתח מתירו. הכוונה היא כזאת, אם הוא פתח פתח, אז מותר לטלטל בכולו, למה? כי הפתח מתיר אותו. אומרת הגמרא, אבל תיזהר, כי מה למדנו מקודם, מתי פתח ואחר כך הוא כף, ולא אמר אין אלא שפתח ולא בסוף הוא כף. זה מתי אנחנו אומרים שהפתח הזה מתיר אותו לטלטל, כשקודם כל היה הפתח ואחר כך שם את הגדר. אבל הוא כף ולא בסוף פתח? לא. אבל אם הוא כף, קודם כל הוא כף לדירה. הוא כף לא לדירה. ואחר כך פתח פתח, זה נהפך להיות לדירה. במקרה כזה, אתה לא יכול לבטל את זה. איך מבטלים את זה? כמו שאמרנו מקודם, ששוברים 10 עמות ובונים את זה בחזרה. שואלת הגמרא, פתח ולבסוף הוא כף, פשיטה. אומרת הגמרא, אם אתה רוצה להגיד לי שמדובר כאן לגבי פתח ולבסוף הוא כף, אז פשוט לנו שאם קודם כל פתח פתח ואחר כך יקיף את זה לדירה, זה הוא כף לדירה. מה אתה אומר לי לגבי דבר כזה שאתה מחדש לי חידוש? הרי זה כשהוא כף כבר היה שם הפתח. אומרת הגמרא, לא צריך לדעית בדרם. הכוונה שהיה שם גורן גדול. זאת אומרת, אתה הלכת, היה שם גורן, ואז פתחת שם הפתח, ועכשיו אתה רוצה לבנות את הגדר. אומרת הגמרא, מה עודתי מה דעת בדבר דרי עבדי, היית חושב להגיד שהגדר הזה זה לא בשביל הפתח של הבית, אלא בשביל לשמור על הגורן, כמה שמעלן שזה לדיורין, וזה עוזר לדיורין, ומותר לטלטל את זה. אז עוד הפעם, אז אם היה לך קודם כל מוקף לא לדירה, ופתחת פתח, ודאי שזה לא מועיל שום דבר. אם אתה פתחת פתח ואחר כך הוא כף, ודאי שזה הוא כף לדירה. כל החידוש כאן שפתחת פתח, והיה שם גורן, ואתה הקפת את זה, שלא תגיד לי שהקף את זה זה בשביל הגורן ולא בשביל דירה, כמה שמלן זה בשביל הדירה. אומרת הגמרא, ממשיכה על הגמרא ואומרת, קרפף יותר מבית צעתיים, שהוא כף לדירה ונתמלא מים. מסביר הזה רשי הקדוש, מדובר כאן שהוא כף לדירה והתמלא מים. והמים, כמו שאנחנו רואים את זה בסיור בסוף ה... אה, לא, אין לי את הציורים האלה. אה, הוא התמלא מים, והמים האלה הם יותר מ-10 טפחים. המים האלה יותר מ-10 טפחים בגובה. אומרת הגמרא, בוא נראה. קרפף יותר מבית צעתיים שוקף לדירה ונתמלא מים, סבו רבנן למימר, כזרעים דאמו ואסיר. באו רבנן ואומרים, זה כמו קרפף שוקף לדירה יותר מבית צעתיים, ונתת שם הזרעים, שעכשיו כל האזור של הזרעים אתה לא יכול לגור בו, זה לא נקרא הוקף לדירה, וזה יהיה אסור. כמובן, אם יותר מבית צעתיים, פחות מבית צעתיים, רובו, מיעוטו, תלוי בשלושת התירוצים שאנחנו הבאנו. ואומרת הגמרא, זה לכאורה, זה כמו גינה, כמו שגינה אתה לא יכול לגור שם, גם כאן אתה לא יכול לגור שם. אמר לו רבי אבא דרב, אח ודרב ברי דרב. אומר רב אבא, אח של רב, הבן של רב, רב משרשה. הכי אמרינן משמי דרבה, מים כנטעים דמו, ושרי. מים זה כמו עצים, וזה מותר. אומרת הגמרא, איך זה מותר? הרי בציאות אתה לא יכול להשתמש בזה. אמר רבי מרבו דחזן את השמישתה. הכוונה זה מים שרואים לשתייה. ואם זה ראו לשתייה, אין לך דירה מעולה מזאת. אתה הבית ישר, אתה שותה. אומרת הגמרא, אבל לא חזין את השמישתה? לא. אבל אם זה לא חזין את השמיש, אז לא. דיינו, לא ראו לשתייה, אז לא. אמר רבי אשי, ודחזן את השמישתה, נמי לא אמר, מה שאנחנו מזרעו לי את השמיש? הכוונה שהמים היו רואים לשתייה, אלא שאין בעומקו יותר מבית צעתיים. דווקא אם העומק לא יותר מבית צעתיים, הכוונה היא כזאת. העומק הוא 10 טפחים. אבל השטח של העומק זה לא יותר מבית צעתיים. אבל אם יש בעומקו יותר מבית צעתיים, הכוונה השטח של 10 טפחים של המים, שהוא תופס יותר מבית צעתיים, אז אסור, זה כנראה כמו גינה, שיש לך יותר מבית צעתיים, שאתה לא יכול להשתמש בזה. אומרת הגמרא, אבל לא מילתאי, זה לא דבר, אין דבר כזה. למה? מי דדאבי הקריה דפירה. אומרת הגמרא, זה כמו קרי של פירות. קרי של פירות, שנמצא יותר מבית צעתיים, אפילו קור, ואפילו יותר מזה,
זה לא, אתה משתמש בזה, זה נקרא לדירה. פשוט שני ברש"י רוצה להגיד, כמו קרי של פירות, שאיזו שוחה עמוקה, שמשם אתה לוקח את הפירות, ואז אתה יכול לטלטל את זה, כי זה נחשב עוקף לדירה, כי זה ראוי לתשמוש של הדירה. אומרת הגמרא, עיר רחבה דהיה בפום נערה. הכוונה, היה רחבה שהייתה בפום נערה. עוד הפעם, כמו שאנחנו אמרנו, רחבה זה, כאילו, רחבה זה מאחורי הבתים. עכשיו, דחת גיסה ופתח למטה. צד אחד של הרחבה היה פתוח למבוי, לעיר, כוונה למבוי. אגב, המבוי היה מגיע לרשות הרבים, ובשות הרבים היה כנראה, זה, אם זה צורת הפתח, הולך ויקורה, נראה לקמן בעזרת השם. אז אומרת הגמרא ככה. ההוא רחבה דהיה בפום נערה. דחת גיסה ופתח למטה. צד אחד של הרחבה הזאת היה פתוח לעיר. וחת גיסה ופתח לשביל של קרמים. אומרת הגמרא, ועוד אחד, צד אחד היה פתוח לשביל של קרמים, וכמו שנראה לכמן, בשביל של הקרמים האלה היה, היה שם דיורים, היו שם גרים שם, ושביל של קרמים היה מסליק לגודד דנערה, והשביל של הקרמים המשיך הלאה עד שפת הנער. שפת הנער היה, כמובן, היה למחיצה 10 טפחים, זאת אומרת, העומק של הנער עד שפת הנער זה 10 טפחים, אז זה רשות בפני עצמו. אומרת הגמרא, אמר אביי, איך הנה אבית? שואל אביי, מה אנחנו נעשה? עכשיו, לכאורה, יש לנו בעיה. המבוי מצד עצמו, אתה לא יכול לטלטל, כי המבוי פתוח לרחבה. והרחבה פתוחה, וגם הגדר של הקרמים, זה גם כן פתוח לרחבה הזאת. עכשיו, בגדר, בגדר של, בשביל של הקרמים, יש שם תשמיש דיורים, כי זה פתוח לדיורים. אז עכשיו, כל מקום בדיורים בפני עצמו, אז אי אפשר לטלטל מאחד לשני. אומרת הגמרא, מה נעשה? אמר אביי, איך הנה אבית? לעבד למחיצה אגודה דנערי, אם אני אעשה מחיצה על שפת הנער, יבנה מחיצה, הרי אנחנו אמרנו שכדי לתת לרחבה, שהרחבה הזאת היא לא הוקפה לדירה, אבל אתה רוצה לגרום לזה שהוקף לדירה צריך לשבור 10 עמות ולבנות קיר חדש. כאן היה קוטש של אבנים, אנחנו לא יכולנו לשבור אותה, לעשות שבר ולשבור ולפתוח את זה. אני רוצה לבנות איזה קיר כזה שיקרה לזה מחיצה, והמחיצה החדשה, ואז זה יגרם לו שזה יוקף לדירה. אמרת הגמרא, אמר רבי, איך הנה אבית? מה אנחנו עושים? לבד למחיצה אגודה דנערה. אם אנחנו מהרחבה יש שביל של קרמים עד שפת הנער, ואז משפת הנער נשים מחיצה של עוד 10 טפחים. אומרת הגמרא, אין עושים מחיצה על גבי מחיצה? מה זה יעזור? הרי ממילא כבר היה מחיצה. זה לא איזה דבר חדש שאתה מוסיף. כמו שהיה לך מחיצה 10, אתה עושה עכשיו מחיצה של 20. לא בנית כן קיר חדש, זה לא מחיצה חדשה. ולעבד לצורת הפתח אפו מדי שביל של קרמים. אם אני אעשה את צורת הפתח בכניסה של השביל של הקרמים, שמתוך זה שזה צורת הפתח יהיה מחיצה לשביל של הקרמים, אז זה גם יקרה מחיצה גם כן לרחבה, אתו גם ל, ושדים לו, יבואו גמלים, והם הולכים לשתות את המים מהנהר, אז הם יורידו את זה, יפילו את זה, כי יש להם צוואר ארוך, ואז מלא זה לא דבר, זה לא מחיצה שעומדת. אלא אמר הבא אלי עבד לכי הפתח לשביל של קרמים, שתעשה מחיצה לכי על הפתח של שביל של קרמים, דמיגו דמהני לשביל של קרמים, מענו נמי לרחבה. מתוך שזה מועיל לשביל של הקרמים, מועיל גם לרחבה. והכוונה היא כזאת. זה ודאי שהפתח של השביל של הקרמים זה פחות מ-10 עמות. אז זאת אומרת, אם הייתי מחשיב את זה לעשות פתח בשביל הרחבה, לרחבה זה לא פתח, כי הרחבה סגורה מכל הכיוונים, ואין לה פרצה יותר מ-10 עמות. אבל אם אני עכשיו בונה את זה בשביל השביל של הקרמים, אז אם אני בונה את זה לשביל של הקרמים, אז לשביל של הקרמים זה עוזר להיות לצורת הפתח, אתה עושה את זה לצורת הפתח שיהיה את הלכי, כמו שזה עוזר לזה, זה גם עוזר לזה, ואז אם כן, זה עכשיו, אני גודר את זה בכוונה, בשביל מגורים. אומרת הגמרא, אמר לרבה, יאמרו לכי מועיל לשביל של קרמים דאלמה? אומר, נכון שהשביל של הקרמים האלה, מצד אחד זה, בנהר יש 10, אז יש לך, מצד אחד יש לך מחיצה, מצד שני אתה עושה לכי, אבל יש הרבה פעמים שבילים של קרמים, שבצד אחד, בשתי הם מפולשים, הם פתוחים מצד לצד לרשות הרבים, או מצד אחד לרשות הרבים מצד שני לרחבה. אז עכשיו גם אתה תתיר לכי וקורה רק בשביל צד אחד, אז עלולים להתבלבל בשביל שקרמים רגיל, ששביל שקרמים שלא נמצא על הנהר, וזה כמו מבוי מפולש, יגידו שלא צריך תיקון, רק בראש אחד. אלא אומרת הגמרא, אמר רבה, עבדין אלא לכי לפתחה דמטה. אלא לא מסתכלים על השביל של הקרמים בכלל, אלא הולכים מהרחבה לכיוון הפתח השני. הפתח השני, הכוונה זה המבוי שמביא לעיר. אז עושים לכי לפתחה דמטה, כוונה לפתח של המבוי. והפתח והמבוי הזה בצד השני שהוא נמצא ברשות הרבים, אז הוא בעצם יש לו צורת הפתח. אז אם כן יש לנו מצד אחד צורת הפתח, מצד אחד לכי או מבוי, ומיגו דמעני ללכי למטה, מתוך זה שהלכי הזה הוא מועיל למבוי, מעניינה מלרחבה. איל כך, לכן, מה אני עושה? טלטול במטה גוף השארי. ודאי לטלטל במבוי מותר. טלטול ברחבה גוף השארי. אומרת הגמרא, אבל ממטה לרחבה, מהרחבה למטה, הרי ברגע, עשיתי כאן קיר,
עשיתי כאן כביכול קיר, שהקיר הזה יכולה לעזור גם למבוי וגם לרחבה. אז כל אחד במבוי לבד אפשר לטלטל את זה, ברחבה לבד מותר לטלטל את זה, כי זה נחשב עוקף לדירה על ידי הקיר החדש. אבל אם אני רוצה להזיר מרחבה למטה, מרחבה לעיר, האם מותר לטלטל או לא? פליגי ברבחה ורבינה, מחלוקת רבחה ורבינה, 11 ואחד שרי, 11 ואחד מותר. והגמרא מסבירה, מן דשרי, דעלק הדיורים, מי שמתיר אומר, שמע, הרי באמת אין דיורים ברחבה שיאסרו על בני המבוי, ולכן זה רשות של בני, זה נחשב רשות של בני המבוי. וכמובן בני השביל הם לא אוסרים על זה, מכיוון שזה כמו, בני השביל זה כמו חצר קטנה שנכנסת לחצר גדולה, אז כאילו חצר קטנה שנכנסת לגדולה, הרחבה בעצם יש לה את הגיפופין, ולחצר הקטנה אין גיפופין. אומרת הגמרא, ומאן דאסר, זיבני דאב בדיורים, ואתה לטלטולין. מי שאסר אומר, שמע, נכון שאין בזה דיורים, אבל לפעמים יכול להיות שיבנו שם דיורים, ואז יבנו דיורים, ואז הרחבה הזאת יפתחו כאילו פתח לרחבה, ואם יפתחו פתח לרחבה, אז יהיו כאן דיורים, ואז יהיה לנו דיורים, ואז אתה לא יכול לטלטל מאחד לשני בלי עירוב, ולכן מחמת זה אסור לטלטל, אפילו עכשיו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. הלכה. יש שכתבו שאין לרסק או למאך פרי, אפילו כשעושה זאת סמוך לסעודה, על מנת לאכלו לאלתר. שאף לא פוסקים המתירים לחתוך דק דק שעושה זאת סמוך לסעודה, היינו משום שאין זה דרך תחינה אלא דרך אכילה. אולם ריסוק הוא הרי הוא כמעשה תחינה ממש, ואין זה דרך אכילה, אלא תיקון המאכל לצורה שונה. לכן אסור למאך בננו או אבוקדו כדומה, אפילו שעושה זאת על מנת לאכלו לאלתר. הכוונה היא כזאת. אנחנו אמרנו שיש כאלה מתירים לחתוך ירקות דק דק סמוך לסעודה, אבל יש כאלה כתבו לגבי ריסוק לאלתר, אפילו לפוסקים שמתים לחתוך דק דק סמור לסעודה, זה דווקא מכיוון שזה לא דרך תחינה אלא דרך אכילה, אבל ריסוק זה ודאי דרך תחינה. אבל אם נצטרך למערך את הפריק או לצורך תינוק או זקן, נמאך בשינוי על ידי קט הסכין, קט הקף או המזלג. אומר הבן איש חי, כתב שבבגדד בירושלים נגעו לדוך תמרים מגוזים ולוזים ואפונים כלואים על ידי שינוי, שהופך יד המכתשת וקוטש בחלקו הצר ולא בחלק הרחב, ואין למחות ביד המקילים. וכף החיים כתבי את דבריו והוסיף שמכל מקום כל בעל נפש יחמיר על עצמו לעשות בשני שינויים, כגון בקעת הסכין על גבי השולחן, כמו שהתבהר להלן לעין כתשת התבלינים. אבל יש כאלה שכתבו שפרי או ירק שנתבשלו או נאפו, נתרחקו, היטב על ידי הבישול, מותר למאך אותם אפילו שלא סמוך לסעודה, והם בזה תוכן, וגם בלי שינוי, משום שבישולי מפקיע ממלאכת תחינה, כיוון שתחינת נוחה, אין שם מלאכה עליו. כן משמע דברי המשנה ברורה, מה שיתיר לשחות תפוז מבושל שיוצא ממנו אוכל. אסור ללעוס דבר בשינה מנת לפורו ולתוכנה משום שיסור תוכן, אף על פי שהתחינה נעשית בשינוי. מכל מקום מדי רבנן אסור. זאת אומרת, בן אדם רוצה לקחת חיטים ולטחון אותם בשיניים, אומרת גמרא מדי רבנן זה אסור כי זה שינוי. אבל אולם אם לא יש דבר שחפץ לאוכלו או לתואמו, אין בזה איסור, מותר לעשות לפורו. כי אם ככה, כל בן אדם שאוכל יעבור לסור תוכן. ולאו דווקא לצורך עצמו, אלא גם אם לא יש הרבה, הדבר מוסקו על מנת לתנות לתינוק, גם כן מותר. אתה רואה אמהות לוקחות את זה בשיניים, והן לא עושות את זה כדי שהתינוק יאכל. אז לא משנה אם אתה תוכן את זה לעצמך או תוכן את זה לתינוק, תמיד זה יהיה מותר. אף על פי שמצווה, נמצאים לעניין מילה, שיתירו ללא סתכמון לשחקו בשיניים, דווקא לעניין מילה יתירו. אבל בעלמה, אסרו איסור דרבנן, כי זה בשינוי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.